שלום לכל הצופים והגולשים של MIW, המקום לפריצת הדרך של הסטארט-אפים וכל חברות הטכנולוגיה בישראל. שמי פלי הנמר, ואני עובד בתעשייה הזאת שנקראת הייטק בישראל ובעולם 47 שנה. מה ראיתי פה ב-47 שנה? שמדינת ישראל זה המקום הכי חם בעולם של סטארט-אפים שהולכים יחד עם הון סיכון ושמאופיינים בפריצת דרך עולמית. העולם מכיר אותם ויודע שפרט לסיליקון ואלי, המקום השני זה אצלנו מה שנקרא סיליקון ואדי, ולא לחינם מדינת ישראל נקראת גמד עם ראש ענק. מדינה קטנה, מאוד דינמית, והראש האנשים היצירתיים שיודעים לעבוד גם בצורה אינדיבידואלית וגם בצוות שלא קיים באף תרבות אחרת, היא פרצה כל גדר שישנה. ועוד נתון מאוד מעניין על אופי הישראלי, תבדקו את זה, שהישראלים אוהבים לקחת סיכון. יש תרבויות שלמות שמה שנקרא שונאי סיכון או נמנעים מסיכון. בישראל מוכנים לקחת סיכון על עצמי, על ההון, על החברה, וכל אחד יודע שאם אתה רוצה פריצת דרך לא תסכן כלום, תישאר במקום שהיית קודם. שום דבר לא נעשה מאליו, וגם הנמר יודע, אתה יזם, לך אליהם. אל תחכה שיבוא אליך. לכן הסטארט-אפים הישראלים וחברות ההייטק הישראליות הולכות בכל פעם שוק אחר שוק להציג את עצמם ולסגור את העסקאות. אם תחכה בבית, הנמר הכי גדול ימות ברעב. צא וכבוש את העולם.